רק אדם נמצא בארץ ישראל נמחקים לו עוונות. בלי לעשות תשובה, בלי להתחרט, רק אתה נמצא פה כבר נמחק לך עוון. איך כתוב בגמרא, ככה נפסק ברמב״ם להלכה. גדולתה של ארץ ישראל שנאמר, העם היושב בה נשוא עוון, ככה פסוק יש בספר ישעיה. רק אתה יושב פה, רק אתה סובל את הטילים של החיזבאללה ושל החמאס ושבעו מומות שרוצים לחסל אותנו, אתה רק יושב פה ומקבל את זה, לא בורח לא לאמריקה ולא לאירופה, כל העוונות שלך נמחקים. הרמב״ם אומר יותר מזה, אומר רבנו הרמב״ם, וכל מי שהוא קבור בה נתכפרים לו כל עוונותיו, שנאמר וכיפר אדמתו עמו. מי שזכה להיקבר פה, אין דינים, אין יותר דינים בשמיים. ככה כותב, נפסק להלכה ברמב״ם. זה לא דברי אגדה. פלא פלאות. רק אדם נקבר בארץ ישראל, זהו, זה התכפר לו הכל.